טוב, אנחנו בענייני דיומא, בעזרת השם לקראת החג הקרב ובא. שבוע הבא יהיה רצון שיתהפך עלינו הרצון הזה, ששון ושמחה, כל הימים האלה. זה מעניין לראות אגב איך עכשיו בתקופה הזאת יש מלחמות עכשיו בחצי עולם, ודווקא עכשיו אנחנו ברוך השם לא חלק, השתבח שמו. ממש צריך להודות על זה ולהתפלל על זה, שזה שהם יסתדרו לבד. ימשיך ככה ושכולם ינצחו. שהם יסתדרו לבד. שיהיה בהצלחה מרובה לכל הצדדים. כן. ואיראן תוקפת את הערבים מסביב. את הבסיסים של האמריקאים, אבל הם נמצאים בירדן ובעיראק וזה. אז יש זמן טוב, אני אומר עכשיו בימים האלה של בין המצרים, צריך הרבה להתפלל לגאולה, הרבה לצפות לישועה. וזה עצם הציפייה, עצם הבקשה, התפילה היא מקרבת. אז בעזרת השם אנחנו גם כן נתעסק עם העניין הזה. פה הבאתי איזשהו תרשים, אפשר למצוא כל מיני של הר הבית. אנחנו תכף נעשה פה זום לנקודה מסוימת, אבל רק נתמקם רגע. אנחנו מדברים, פה זה הכותל המערבי, או שתכף נדבר אם הוא פה. בכל אופן זה צד מערב. כן, זה כמו שאנחנו רואים, החל, העזרה. כן, אמרתי, יחדים. כן, כן. ההיכל, ותכף אנחנו... לא, אבל זה לא הנושא. הנושא הוא לא האם לעלות או לא לעלות. בעזרת השם אנחנו כולנו נעלה, בעתו בזמנו. אבל זה רגע, אני רואה שאתה קורא לו. מדרש שיר השירים, נביא תכף עוד מדרש, אומר, הנה זה עומד אחר כותלנו, אחר כותל מערבי של בית המקדש. למה? נשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. אז יש איזו שבועה של הקדוש ברוך הוא לכותל המערבי, שלעולם לא יחרב. ושמה השכינה עומדת. שם השכינה עומדת בזמן הגלות. עוד מדרש בשיר השירים. הנה זה עומד אחר כותלנו, זה כותל מערבי של בית המקדש שאינו חרב לעולם. למה? שהשכינה במערב. קצת שונה מהמדרש הקודם. אבל אנחנו רואים שיש פה עניין דווקא בכותל המערבי שנשאר. אגב, יש אומרים שהכותל המערבי, מי שבנה אותו, זה העניים שהיו באותו הדור. העשירים הם לא בנו בעצמם, כן? הם נתנו כסף, היה את מי שבנה. זה היה בזכות העשירים. הם יזמו את זה, הם שילמו על זה מה שנקרא. אבל הכותל המערבי, ראיתי שיש אומרים שהעניים בעצמם בנו אותו. הם בעצמם הזיעו, הם בעצמם... ולכן זכה הכותל המערבי להישאר לעולם, עם ההבטחה הזאת, שלא יחרב. ובואו קודם כל נדבר על איזה כותל מערבי מדובר. מה זה הכותל המערבי המדובר? אז יש כמה שיטות. יש שו"ת הרדב"ז, שמביא פה אגב בתמונה, זה מה שמיוחס אבן השתייה, שנמצאת היום תחת אותה כיפה ארורה. אבל תראו, שו"ת הרדב"ז אומר, דע כי הדבר ברור בלי ספק, שתחת הכיפה, כן, בסוגריים של מסגד אומר, שם אבן השתייה נקראת אצלם אל צברה, אשר עליה היה ארון בית קודש הקודשים לצד מערב. ממש זה המקום. איל כך, מי שעולה בעליות אשר לרוח מערב, כן, במדרגות, זה לא מדרגות שיש לנו היום. אנחנו כולנו זוכרים שהמדרגות שיש היום הן חדשות יחסית. הגשר עץ הזה. הוא נבנה באופן זמני לפני למעלה כבר מעשור, אבל הזמני הזה נשאר כקבוע. אז מי שעולה בעליות אשר לרוח מערב, הוא נכנס לראות מהפתח אשר לצד מערב, צריך לשער שיהיה בינו לבין הכיפה יותר מ11 אמה, שכך היה בין הכותל המערבי של העזרה לכותל ההיכל, ועובי הכותל שהכתלים התקדשו. מכל מקום למדנו כי הכותל הוא בעצמו היה כותל העזרה. זאת אומרת, לשיטת הרדב"ז, הכותל המערבי שלנו זה כותל העזרה. אם אני חוזר לתרשים, בעצם מה שהוא אומר, כן, בעצם מה שהוא אומר
שהכותל המערבי זה פה. זה של העזרה, ואז 11 אמות עד למקום אבן השתייה. 11 אמות מה זה? זה 5.5 מטר. זה כלום. ברור לכולנו שהכותל המערבי שלנו היום, הכותל המערבי, ברור שאין בינו לבין אבן השתייה, זה לא 11 אמות, כן? זה לא 5.5 מטר, זה הרבה יותר. זה ברור. איך? אתה לא רואה את זה, איך אתה יודע? אנחנו צריכים לצד השני לראות. לא, תכף נראה, קודם כל, יש לנו היום תמונות שהן מלמעלה. כן, כן. אז אתה רואה שהכותל המערבי הוא... מהכיפה לזה, זה יותר, כן. ותכף אנחנו נראה ממש תרשימים. החוכמת אדם מביא... למדתי קורס צילום טרמי. אז אני מעביר את הקורס, הביא אותו מהמדינה, עולה עם מסוק מעל הכותל, מעל בית המקדש, צילום טרמי להכל. ואז הוא רואה בפנים. רואים ממש איפה היה המקדש, את כל הצורה של בית המקדש. הוא אומר, אסור לי להראות לכם את התמונות האלו. אז זה נמצא במדינה בדיוק מאיפה המקדש, עד איפה התחיל, כל הקירות, חומה. מה, יסודות הוא רואה? לא, רואים. הצילום טרמי זה חום וקור. אוקיי. אז אתה רואה מה, ככל שהוא יותר חם, אז הקיר יותר... בהיר. כן, זה יותר בהיר, יותר כהה, ממש, אתה רואה את ההבדלי צבעים, איפה החומות, איפה הקירות, ממש, רואים הכל. למה זה צריך להיות משהו סודי? למה צריך להיות בעיה לצלם צילום אווירי מלמעלה? זה לא רק צילום בתמונה. לא, הבנתי, אבל נניח אלה שעושים צילום רגיל. לא יודע, אני מסוג איך זה... זה רק מראה כמה אנחנו צריכים עוד יותר לפעול בעניין. עכשיו, לפעול זה כל אחד לשיטתו, כן? אבל צריך לפעול בתפילה, בלדבר על החשיבות, בציפייה. החוכמת אדם, הכותל המערבי שנשאר הוא כותל העזרה. גם הוא הולך כרדב"ז. הוא אומר גם כן, הכותל המערבי זה הכותל העזרה, שהיה לאחורי בית קודשי הקודשים 11 אמה. עכשיו תבינו, יש לזה נפקמינות עצומות. אם אתה אומר שהכותל המערבי של ימינו זה כותל העזרה, זה אומר שאתה כבר בתוך הר הבית. כן? אתם מבינים את המשמעות? לא, הצד זה לא השני בלי שלו. נעליים, בלי זה. זה לא הצד השני שלו. לא, אם אתה אומר שהכותל המערבי שהיום אנחנו נמצאים בו, עכשיו אני עם הפנים לכותל. נכון. הוא לא מדבר לכאן, הוא מדבר מאחרי הקיר. כן, אבל הוא אומר שהקיר הזה, כן. הקיר זה כותל העזרה. כן. יופי. אם זה כותל העזרה, הרי העזרה נמצאת בתוך הר הבית. אתה עומד בשטח הר הבית. זה אומר שאתה כבר עומד בתוך שטח הר הבית כשאתה עומד ברחבה החיצונית. זה נפקמינות אדירות. אם אנחנו הולכים לשיטת החוכמת אדם והרדב"ז שראינו עד עכשיו, אנחנו כשאתה בא לכותל, אתה כבר בתוך הר הבית. אז ככה שאף אחד גם לא יכול... אם מישהו אומר לך למה אתה לא עולה להר הבית, תגיד לו אני עולה לשיטת הרדב"ז והחוכמת אדם. בטח אני עולה, מה זה לא עולה? אלא מה? שאנחנו תכף נראה שהשיטות האלה הן באמת כמו איך אמרת? צריך לראות מבפנים? הם לא היו שם. הם לא היו שם, אז היה להם קשה מאוד לדעת איך לשער את הדברים. ועכשיו אנחנו נראה. אבל לשיטתם, עוד פעם, כשאתה עומד ברחבת הכותל, אתה עומד בתוך הר הבית. בואו נראה את האבני נזר. הנה, אז פה יהיה לנו כבר תרשימים קצת יותר... זה לא עושה טוב לאלה שמחמירים, לא לעלות להר הבית. נכון, אבל אתה תכף תראה שהשיטות, זה שיטות, כן, שיטות הרדב"ז, החוכמת אדם, זה גדולי עולם. אבל תכף נראה שזה שיטות שבאמת לא התקבלו, כי אי אפשר להסביר בצורה הזו. תראו, אבני נזר אומר, או שאולי רגע נסתכל רגע בתרשים, מה שתצליחו לראות, זה, אתם רואים את העיגול הזה, זה הכיפה. זה הכיפה של המסגד שיש היום עם מחשימם. וממש בפנים, יש פה עוד איזה, מי שמצליח לראות, זה אבן השתייה, היא ממש במרכז כיפה. בדיוק, ממש במרכז שם, לא סתם אגב, הם שמו שם את השיקוץ הזה, בצורה הזו. זה עזרת נשים, הריבוע הזה זה עזרת נשים. פה, מפה, זה כבר העזרה. כל האזור מסביב זה החל, כן? ולפי השיטות שראינו עד עכשיו, הכותל המערבי המדובר הוא זה. מפה, מהכותל הזה, עד לקודש הקודשים, צריך להיות 11 אמה, 5.5 מטר. 5.5 מטר. אנחנו תכף נראה שיהיה קצת קשה להסביר ככה. זה אגב הכותל המערבי של ימינו. אנחנו אמנם עומדים פה, אבל כל מי שהיה כבר במנהרות הכותל וכו' יודע שהכותל המערבי, כן, הוא הרבה יותר ארוך. אנחנו רק רואים חלק ממש מצומצם ממנו. הכותל המערבי הוא עוד עמוק בפנים. אז תראו, אבני נזר אומר,
הנה לפי קנה מידה, יש כ-80 מטר מהכותל המערבי עד האבן הזאת. כשאתה תמדוד היום מהכותל המערבי של ימינו, שכמו שעכשיו הדגשנו, כן, זה, למרכז הכיפה. עד לא, לא זה. זה פה, אבל עוד פעם, תיקח, הכותל המערבי זה כל הכותל. לאו דווקא הרחבה שאנחנו עומדים בה היום. הכותל המערבי, תמדוד ממנה עד, בטח אם תעמוד פה זה יותר, אבל גם תעמוד מפה עד לפה, אתה תגלה שיש 80 מטר, 80, כן, שזה 160 אמות. מהכותל המערבי עד האבן הזאת, שהם למעלה מ-160 אמה. ואם כן, איך ייתכן שהכותל המערבי שלנו הוא כותל העזרה? זה לא ייתכן להסביר ככה. זאת אומרת, הוא אומר מה שאומר שו"ת הרדב"ז, מה שאומר חוכמת אדם, במציאות אי אפשר להסביר את זה. זה לא שתגיד שהמחלוקת פה היא על עוד חצי מטר לפה או מטר וחצי לשם. ההבדלים הם הבדלים עצומים. מה הבאת לנו? מה זה שאנחנו רואים היום? זה נכון, יפה מאוד, זה הרחבה של היום. מצוין. ואם אתה תמדוד, בדיוק, איפה הכיפה? מתחת לבית קודש הקודשים. זה לא היום, אבל זה הקודש שנמצא היום. לא, אולי מפה היה לנו אינדיקציה לראות איפה הוא נמצא. יש. זה ממש פה, זה היה המקום. אז מה בעצם הספירה? מישהו בינתיים. בינה. שו"ת הרדב"ז והחוכמת אדם אומרים שהכותל המערבי זה כותל העזרה. זה אומר שזה ממש פה. כשאתה עומד בכותל המערבי, אתה עומד כבר פה, סליחה, אתה עומד פה, וכשאתה עומד פה, אתה כבר בתוך הר הבית. יש לזה נפקא מינה עצומה. הנה, נכון, זה הרחבה. אז אם אתה תמדוד מפה, אומר לך עכשיו אבני נזר, אם אתה תמדוד מפה, כן, זה הכותל המערבי, יהיה לך עד למקום אבן השתייה 160 אמה, 80 מטר. אז כמו שאמרנו עכשיו, זה לא ייתכן, זה לא קרוב אפילו בשיעור של הדברים. על כורכך לומר שאין הכותל המערבי הזה, אלא כותל הר הבית. וזה מה שאנחנו תופסים היום. ממה שאנחנו יודעים, הכותל שלנו הוא כותל הר הבית. ברגע שאתה עולה, ולא משנה עכשיו מאיזה שער תיכנס להר הבית, כשאתה עובר בעצם את כל הכתלים, כן, הכותל המערבי, הכותל המזרחי, וכולי, הצפוני והדרומי, ברגע שאתה נכנס להר הבית, כל הכתלים האלה הם כתלים שחוצצים בינינו לבין הר הבית. כל האזור הזה זה אזור הר הבית. עכשיו, עוד פעם, לא נכנס עכשיו באיזה אזורים בהר הבית מותר להיות, אסור, זה לא הנושא כרגע, אבל כן להבין, ותכף אנחנו נראה איזה נפקא מינות כן יש, אז בכותל שלנו. ברור לכולם, מה זה לכולם? ברור כיום שהכותל המערבי שלנו הוא כותל הר הבית, והוא לא כותל העזרה. ושוב, כמו שאמרתי, יש לזה נפקא מינות עצומות. ולכן השאלה שעולה, האם מותר לטמאים להיכנס לרחבת הכותל? אז אם היינו אומרים... רחבת הכותל זה יותר רחוק. זה ממש, אתה ברחבת הר הכותל. אז לפי השיטה שעכשיו ראינו, מה שאנחנו יודעים היום, זה רחבת הר הבית, אז אתה בכלל לא נכנסת להר הבית. אז אתה יכול, ממילא אתה יכול להיות שם גם טמא. אבל אם נאמר שזה כותל העזרה, אתה כבר מזמן נכנסת להר הבית. זאת אומרת, לא יצויר שלא היו לנו שרידים, ולא היה לנו ברור לחתוך את הדברים, כי ראינו כבר שהכותל המערבי הובטח עליו, ראינו במדרש, שהוא יהיה לעד, כן? הוא יישאר. אז הוא נותן לנו באמת, הוא אינדיקציה מאוד משמעותית לדעת, וגם המסגד הזה, כן, שנמצא שם, במהרה יחרב, הוא גם כן... אז בואו נראה רגע, המשנה במסכת כלים מביאה לנו 10 קדושות. כשהקדושה, כן, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, העיירות המוקפות חומה מקודשות ממנה, יש פה את הנפקא מינות, כן, הגמרא, המשנה מביאה מצורעים וכולי, לא ניכנס לכל לפנים מן החומה מקודש מהם שאוכלים שם קודשים קלים ומעשר שני, שאנחנו מדברים עכשיו על איזה חומות? של ירושלים. אנחנו מדברים על החומות של אזור ימין משה, איפה שער יפו, בסדר? מה ששער יפו, שער ציון. לא מדובר על ירושלים, לא קריית משה וגם לא עוד הרבה שכונות אחרות. אתם מדברים ממש על... אפשר להתחיל עכשיו. על ממש... הפסדת את כל הפסדת את כל הפאנץ'. לא, נגמר. למעלה מזה הר הבית מקודש ממנו. סליחה, לפנים מן החומה מקודש מהם, כן?
הר הבית מקודש ממנו, זאת אומרת, כל האזור, מהרגע שנכנסת לחומות ירושלים, ושוב, אנחנו מדגישים חומות ירושלים עם השערים, הגעת עד לפתח הר הבית, כמו שכבר עכשיו חידדנו עם הכותל, אז הר הבית מקודש ממנו, החל מקודש ממנו, וכבר הראינו מה זה החל, את האזור הרחב. מעל החל זה עזרת נשים מקודשת ממנו, תשימו לב, כן, שאין טבוליון נכנס לשם. עזרת ישראל מקודשת ממנה, מעזרת נשים, שאין מחוסר כיפורים נכנס לשם. עזרת הכהנים מקודשת ממנה, שאין ישראל נכנס לשם, אלא בשעת צורכיהם. כן, אנחנו יודעים שהרי ישראל יכול לשחוט לדוגמה, או לסמוך, או מביא קורבן. אז זה הזמנים היחידים שמותר לישראל להיכנס פנימה לעזרת כהנים, חוץ מזה אסור לו לעמוד שם. בין האולם והמזבח מקודש ממנה, אנחנו עדיין נמצאים בתוך העזרה, אבל בתוך העזרה בין ההיכל למזבח, בין האולם למזבח. ההיכל מקודש ממנו, שאין נכנס לשם, שלא רחוץ ידיים ורגליים, זה כמובן רק הכהנים. וקודש הקודשים כמובן מקודש מהם, שנכנס לשם אל הכהן גדול ביום הכיפורים בשעת העבודה. אז זה 10 קדושות שיש לנו. ועכשיו אם רגע נראה את הדברים, תראו, פה בואו נאפס את עצמנו עוד פעם, פה זה רחבת הכותל של ימינו. אתם רואים יש איזה אור עילה כזה מסביב. בעצם כל אזור הר הבית, מהפתח המוגרבים שאנחנו רואים אותו ברחבת הכותל, שהוא נמצא פה, אבל עוד הפתחים השונים שיש להר הבית, כן, רחבת כל הר הבית. החל, ראינו את, בעצם עזרת הנשים אמור להסתיים איפשהו פה, לאחר מכן עזרת הגברים, פה אנחנו נכנסים כבר למקום הקודש, ההיכל עצמו, כן, כל מה שמואר עם אור שעולה, וכבר דיברנו על קודש הקודשים שנמצא תחת אותו השיקוץ. ואם, אני לא יודע אם יש היום פוסק שסובר, כמו השיטות שראינו של הרדב"ז והחוכמת אדם, שחושבים שהכותל המערבי הוא כותל העזרה, לא נמצא בימינו. ושוב, כמו שאמרנו, כנראה, מה זה כנראה? ודאי שהם לא ראו את הדברים בעיניים. כי כשאתה רואה את הדברים בעיניים, אתה מבין... אין תיעוד של הרמב"ם? איך? אין תיעוד של הרמב"ם שהוא היה, כאילו בהר הבית? לא, אבל על הכותל המערבי הדיבור. לא, מה? הרמב"ם? מה הוא אומר על הכותל המערבי? מה פתאום, בהר הבית? הוא אומר, הייתי במקום הגדול הקדוש והנורא. אבל לא, בסדר. אנחנו דנו מה זה הכותל המערבי היום. הכותל המערבי זה מה שהיה, שהוא בית המקדש. אז יש מחלוקת בדבר, כמו שראינו, על זה הדיבור. בסדר? אז אני אומר, הפוסקים היום, אין מישהו שסובר שהכותל המערבי הוא כותל העזרה. כולם יודעים שהוא כותל הר הבית, כמו שראינו. הרב עובדיה, ביביע אומר, מביא אולם. לפי המדידה במרחקים שישנם בין החומות וכיפת הסלע, יש לומר בבטחה שהכותל המערבי שלפנינו כותל הר הבית, הוא מותר לגשת לשם שלא בטהרה. אחרי שראינו את כל הדרגות של המשנה, אין חשש מלהגיע לכותל המערבי טמא. על כל המשמעויות של זה. שהדבר ברור הוא שלהתיר לגשת לכותל המערבי אף למי שטומאה יוצאת מגופו, כן, נפקא מינה לנידה, נפקא מינה לקרי וכו', בלי טבילה, כאשר פשט המנהג ומנהיגי ישראל תורה הוא. וכל המחמיר בזה להימנע מלגשת אל הכותל בגלל סיבת טומאה יוצאת מגופו, אינו אלא מן המטמאים, כן? זאת אומרת, למרות שראינו ברדב"ז ובחוכמת אדם שהם סוברים שזה ממש, אבל אתה רואה היום בימינו אי אפשר, זה לא, אין מה להתבלבל בדבר. עכשיו בוא רגע ניכנס לכמה שאלות בעניין. האם יהיה מותר לדחוב יד לעובי הכותל? זאת אומרת, אנחנו מדברים כרגע על טמאים. האם לטמא, או אדם סתם מגיע, הוא לא טבע לפני כן. הוא רוצה עכשיו להכניס את היד שלו לתוך החריצים שיש בכותל. בין אם כי הוא רוצה לדחוף לשם איזה פתק, או בין אם כי הוא רוצה... לקבל את מה שמגיע לו. לקבל. לא, גם יש חריצים גדולים. בן אדם רוצה לדחוף את הראש שלו פנימה, להתפלל שם ב... האם מותר... אז יש גמרא בזבחים שאומרת, אמרו לה, אמר ישלקיש, טמא שהכניס ידו לפנים, לוקה. הכניס ידו, לוקה. שנאמר, הוא לא דיבר על הכותל המערבי, כן? עוד רגע נדבר על מה הוא כן דיבר. שנאמר בכל קודש לא תיגע, מקיש בייה לנגיעה. מה נגיעה במקצת? שמה נגיעה, אף בייה במקצת,
שמה ביה. זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מהגמרא הזו בזבחים? בעצם לדעת ריש לקיש, מקצת ביה שמה ביה. מקצת נגיעה. אם אדם עכשיו בא, הוא עומד בפתח של הר הבית. הוא לא טבל, לא הכין את עצמו. לא נכנס כרגע לדיון, כן מותר. הוא נמצא בפתח, הוא מכניס את היד רק להר הבית. הוא לא טבל לפני כן. האם הוא עובר עבירה או שלא? לפי ריש לקיש, הוא עובר עבירה. מקצת ביה שמה ביה. והנגיעה הזו, עכשיו, אם נאמר ממילא שעובי הכותל הוא כפנימי הר הבית, והאדם שהגיע והוא לא טבל, ובדרך כלל זה מה שקורה, האדם שמגיע לכותל, הוא לא מקפיד על תפילה, כי הוא יודע שזה מחוץ להר הבית, אז תהיה לו בעיה להכניס את היד פנימה. אבל זה לא רק שהוא עובר את החומה, ואז הילד מגיע לצד השני, רק אז הוא מגיע למקום? אז זה בדיוק השאלה מה קורה בעובי הכותל. האם עובי הכותל הוא נחשב כבר כפנים הר הבית, או שהוא נחשב כחוץ? אז תראו, הרמב"ם... יש אזורים שברור שלא. איך? יש אזורים שברור שלא. שברור שמה לא? שזה לא חלק מהר הבית? למה? לפי מה? למשל תוסף הזה, זה כניסה להר, גם אנשים שאומרים, לא להיכנס לזה שככה, האזור הראשוני, שזה הולך, זה משהו פה 12, לא הולך, 20 מטר, משהו כזה, בכלל תוסף את האוץ, זה מחזים בעיה. הוא לא חלק מהר הבית. שהוא לא חלק מהר הבית? בסדר? אז אם זה לא, אז זה לא באזורים האלה. הנה, תראו, הרמב"ם כותב, וכן טמא שהכניס ידו למקדש, ידו, מקין אותו מכת מרדות, וכן כל טמא באב מאבות התאומות של דבריהם, או שאכל אוכלים טמאים, ושתה משקים טמאים ונכנס למקדש במזיד, קודם שיטבול, מקין אותו מכת מרדות. אז אנחנו רואים קודם כל שגם הרמב"ם פוסק את הגמרא הזו להלכה, הכניס ידו, נחשב כי נכנס כולו. מקצת ביה, שמה כביה. אבל מה הגדרה של מקדש? אתה צודק, אנחנו מדברים עכשיו על היסוד של האם מקצת ביה שמה כביה. האם עצם זה שאני עכשיו מכניס את ידי, זה נחשב שכאילו אני שם כבר? התשובה היא כן, אתה כבר שם. המנחת שלמה מביא, וכבר ישבו על המדוכה זו בדור הקודם, בדבר הנקבים שיש בשריד מקדשנו בכותל המערבי של הר הבית. אם מותר למי שהטומאה יוצאת מגופו להכניס שם את ידיו. וראיתי לגאונים, מהראש מלובלין, ואמר הרב מסוכותשוב באבני נזר, שרצו לומר דעה דביה במקצת שמה ביה, ומשום דחשיב כאילו נכנס כולו. ולכן בחיי גבנה שאין אחור ראוי לכניסת כל הגוף, גם בביה במקצת לשמה ביה. יפה, לימוד יפה. מה הוא אומר בעצם? כל היסוד שאמר ריש לקיש, שמקצת ביה שמה ביה, זה כשאתה יכול באמת להיכנס. אם אני נמצא עכשיו בפתח הר הבית, למעלה, אני נמצא בפתח הר הבית, ואני לא טבלתי ואני טמא, ואני מכניס את ידי, שם נאמר הכלל הזה של מקצת ביה שמה ביה. למה? כי פיזית אני יכול להיכנס. בנקבים של הכותל, אתה לא יכול לעבור משם לתוך הר הבית. גם מאוד תתאמץ. זה קצת פלפול. למה? כי אם אני כאילו רואה כביכול איזה חיץ רוחני כזה, שאסור לטמא, אז כאילו... לא, אבל זה לא בגלל חיץ. השאלה, האם מקצת ביה שמה ביה? ולפי ריש לקיש ראינו שכן. רק אומר לך, תקשיב, מה שריש לקיש אמר זה במקום שאתה יכול גם פיזית באמת, המקצת ביה שמה ביה, כי אתה יכול להגיע לביה. אבל אם אתה לא יכול, אז לא על זה נאמר. ככה רוצים לומר חכמי דורנו, ולכן יש שמתירים להכניס את הידיים גם באזורים שזה כן מול ממש מקור הר הבית. אנחנו מדברים עוד פעם על אדם שלא טבל. השאלה, אם הקיר עצמו, אפשר שאתה נכנס או לא? אז עובי הכותל כן, הוא נחשב כהר הבית. אבל עוד פעם, יש מתירים בגלל שאתה לא יכול ממש להיכנס. והנה... זה מעניין. למה? אני אגיד לך. יש למעלה מעל הר הבית, יש משטרה, מעל המשטרה מג"ב. אוקיי. בתוך המג"ב לא מכניסים שם כולם, במקרה היינו. בת שלי הייתה שם. ויש שם חדר, לא שמנו לב כשנכנסנו. אחרי זה כשיצאנו שמנו לב שיש שם שלט. שימו לב, אתם נכנסים להר הבית.
רגע, אתה מדבר על התחנה שנמצאת מעל רחבת הכותל. כן. לא בתוך, לא נכנסתם מתוך הר הבית. לא. אז הנה, כי אתה אומר, מן הסתם כי התחנה הזו היא בנויה על הכותל, על הכותל עצמו. אז הנה, זה בדיוק. אבל מצד שני, אין לך אפשרות להתקדם משם. לא משנה, כי עובי הכותל הוא נחשב כהר הבית. זה בדיוק מה שאמרנו. רק מה, שמה, נגיד תיאורטית, אם אתה יוצא מהחלון של התחנה, לא משנה, אתה עומד על ה... יש שם חלון וממש רואים את הר הבית. כן, ממש רואים חבל על הזמן. אבל אותם פוסקים אומרים, כיוון שאתה לא יכול באותו חריץ לעבור לתוך הר הבית, אז ממילא אתה לא צריך להיזהר בזה, גם אם אתה טמא. יש לי שאלה פה. הרי, הרב מרדכי אליהו, או, הוא הציע לבנות בית כנסת. בהר הבית. והמיקום שהוא דיבר עליו, זה מיקום שהוא בעצם על הר הבית, אבל הוא גבוה. זאת אומרת, יש שם מבנה, ועל המבנה הזה לבנות הבית כנסת. איך זה מסתדר כמו שאני לא מסתדר? למה לא? קודם כל, הקדושה בוקעת ועולה. גם אם אתה עובר מעל הר הבית, זה כמו להבדיל, כהן שעובר מעל בית קברות. במטוס. אז לצלק כמו שהוא אלעד אמר, זה הבעיה, אם אתה לא טובל. איפה, מה? הוא סיפר שצילמו מלמעלה. בסדר. לא, אם הוא צילם רחפן, או אני לא יודע מה. רחפן משהו אחר, אם הוא עלה עם... הקדושה... אבל לא בטוח ככה, אולי אפילו באלכסון. צריך לטבול את הרחפן. הקדושה היא בוקעת, הקדושה ומצד שני הטומאה. מה שאני טוען, שאם הוא אמר דבר כזה, בעצם הרב מרדכי אליהו, בעצם הוא אומר שמותר להיכנס להר הבית. לא יודע. לא, רגע. זה אתה תעשה את החיבורים, אני לא יודע. שנייה. מה אני מדבר עכשיו? אנחנו מדברים פה עכשיו במציאות שבה אני נכנס להר הבית, בסיטואציה כזאת, אתה אומר, תשמע, אתה לא נכנס להר הבית ממש, אלא נכנס למבנה או לא משנה מה, או אזור מסוים שאתה יכול להיכנס. לא. עוד פעם, אני לא יודע להסביר כרגע את שיטת הרב אליהו. אני אומר, מה שראינו, עובי הכותל המערבי, הוא נחשב כפנים הר הבית. אלא מה? מכיוון שאתה לא יכול להיכנס דרך אותו חריץ שבכותל, אז זה לא נחשב שאתה נכנס. ולכן גם אם אתה טמא, הגעת לכותל ואתה לא טבלת, ואתה טמא, מותר לך להכניס את היד לעובי הכותל. בסדר? לאותה שיטה. והנה לבד שעיקר הדבר, לעומת זאת עוד פעם אדיר, אבל אם אתה עומד בשער של הר הבית, ואדם לא טבל ואתה בעובי הכותל, שם אסור לך כבר לעמוד. אתה עם הרגל, הנחת רגל בעובי הכותל, במקום שאתה יכול להיכנס, אסור לך כבר לעמוד שם אם אתה טמא. זה נפקא מינה גדולה שצריך לדעת אותה. ממשיך שם הרב ואומר, והנה לבד שעיקר הדבר תמוה, דכיוון שמקשים לנגיעה, אם כן מה טעם נצריך שיהיה ראוי לביאת כל הגוף, כן, כי הוא אומר הרי משם מהגמרא אנחנו מדברים על נגיעה, לא על ביאה ממש, אלא ודאי מוכח דביאה במקצת חשובה ביאה מצד עצמה, אף בחיי גבנה שאי אפשר כלל לביאת כל הגוף. אז לשיטת רב שלמה זלמן אוירבך צריך להחמיר, אפילו להכניס את היד לעובי הכותל בטמא, ולשיטת אבני נזר כמו שראינו, יהיה מותר. כל אחד צריך לעשות כשיטתו בנקודה הזו. עוד פעם, זה נפקא מינה מי שמכניס את ה... אני יודע שהרב אליהו כן נזהר בזה בטמאים, מלא להכניס את הידיים לעובי הכותל. להיזהר לגעת בכותל, אבל לא... הרב רבינוביץ' מה שהוא דיבר נראה לבית כנסת בהר הבית, זה אחרי טבילה? זה ודאי, אם זה בהר הבית, זה ודאי. אבל להיכנס לשאלות על עצם הזה, אני לא יודע לומר, בשיטתו. הנה, תראו, הרב רבינוביץ' לעניין לדחוב ידיים לחורים ופרצות שיש בכותל. כתב במשכנות לאביר יעקב, בשם מעריל דיסקין והאדרת, דאסור, וכן דעת האמרי בינה וכן הביאו בציץ אליעזר. אז אתם רואים שעוד פוסקים שאוסרים את זה, באורחות רבנו, אנחנו מדברים עוד פעם על אנשים טמאים או מי שנמנע מלעלות להר הבית. באורחות רבנו מביא דקהילות יעקב, לא הכניס אצבעותיו בחורים, הוא מביא בשם הרב קניאבסקי, החזוני שאמר לו שיזהר שלא יכניס אצבעותיו. עוד פעם, בגלל שהוא חושש לריש לקיש בגמרא בזבחים שראינו. אומנם רבים הם המתירים, הובא בקונטרס ירושלים המקדש בשם הגרשי זוהרבך זצ"ל, שאמר שמעולם לא ראה נזהרים בזה, וכן דעת אבני נזר שם, כמו שראינו. אז כל אחד יעשה לשיטתו, כל אחד יעשה לפי רבותיו. אז הנה ראינו, האדרת, שזה היה חמיב. ושוב אני מדגיש, אנחנו מדברים על טמאים, ומי שאנחנו כולנו נוהגים לעלות להר הבית, כשאנחנו מגיעים לכותל, לשיטת האבני נזר,
לשיטת הרדב"ז. חשוב לדעת את זה. כשמגיעים- כל מי שנמצא פה כבר עלה להר הבית. כולם פעלו? עלו. בוא תחשב, אני מקווה אותו. עלו ועוד יעלו. עלו ועוד יבנו. גם בעזרת השם. שבוע. בעזרת השם. יש פה גם כמה אנשים מתעסקים בכלל בבנייה, בכלל. בכלל אתה מסודר. בעזרת השם. יש לו אינטרס, גם כהן. גם אפשר להביא את התאילנדים לעשות את זה. יש שאלה, אם אתה קורא בעזרת השם אנחנו נזכה שזה ייבנה בקדושה. יש שאלה, מה אומרים? עברית. עבודה עברית, בעזרת השם. למרות שהקודמים לא היה, השני אולי, רובו היה לו עבודה עברית. כן, אבל אתה רואה מה קרה להם. זהו. קבל. בעזרת השם, בעזרת השם. בסוף, העיקר שיהיה, אתה מסכים? נתווכח אחר כך. איכשהו יחליט. העיקר שיהיה. נלך לפי רש"י, מה הבעיה? לחכות, אתה אומר. זה מוכן, למה צריכים לבנות? למה לעבוד קשה? יש שאלה גדולה, נו, מה? אנשים שמגיעים רוצים לקחת מזכרת מהכותל. רוצים לקחת איזה חתיכת אבן מהכותל, לשים מזכרת לעצמם. האם יהיה מותר? אתה אומר למה לא? זה בעיה. אתה אומר בעיה. אז בואו נראה, אגרות משה נשאל בשאלה הזו, והוא אומר מצד איסור מעילה באבני הכותל, הוודאי גם במה שלקחו לרשותו, אף בלא הנאה כאיסור. זאת אומרת, גם אם תגיד לי אני לא מועל באבן, לא משתמש בה, לא נהנה בה, אני לוקח אותה, מניח אותה בצד. יש בזה איסור חמור. גם מעילה היא על הוצאה מרשות הקדש, אף בלא הנאה, ועל הנאה בלא הוצאה מרשות ההקדש. וגם פשוט שנוסף לאיסור מעילה ואיסור להשתמוש שבאדיוטה, היא כאיסור חמור דלא תעשום כן, השם אלוקיכם, שהוא לאו לנותץ אבן מן ההיכל ומן המזבח ומן העזרות, והוא ברור שהוא אף מהעזרות דהר הבית. אנחנו יודעים שאפילו בסוכות, אדם אסור לו לקחת עכשיו כעיסה מהסוכה לחצות שיניו, בסוכות. אז לקחת אבן מהכותל של הר הבית, לקחת אבן, גם אתה לא משתמש בה, יש איסור חמור בדבר הזה. לפני פחות משנה עשו תיקון לדבר, הייתה אבן שלקחו אותה מהכותל, שמו אותה בהתחלה בכנסת, אחרי זה העבירו אותה לנתב"ג. למה? שמי שבא לארץ יוכל להיפגש באבן מהכותל. לפני פחות משנה עשו תיקון והחזירו את האבן הזאת למקומה. הביאו אותה עם משאית, הורידו אותה כמו שאתם רואים, זאת האבן. ועשו זה היה בחנוכה האחרון. החזירו אותה למקומה, אבל צריך לדעת, אדם לפעמים בא ולוקח חלק. מה יהיה הדין? אוויר מהכותל. אוויר מהכותל, שמוכרים לתיירים עבודה, כן. יותר קל מהאבן הזאת. שאלה מעניינת, אדם שרוצה לקחת צמח מהכותל, יש את האזוב הזה, הוא רוצה, הוא לוקח, הוא חותך חתיכה, שים את זה אצלו לסגולה, רוצה לקחת חתיכה מהשיחים האלה. מה אתם אומרים? אתה אומר אפשר. מה אומר? אדיר, יש לך משהו מהר הבית? לא. כדורגל, אני משהו, מגיע לשם, אני לא מסתכל על שום דבר, אין כדורגל? ראש ככה, לא יודע. ברוך השם, אשריך. לא, כולם נראה, לא יודע. אתה לא. יש לך ראש של איזה ערבי. הדבר היחיד שאני מסתכל עליו כל פעם שאני עובר, זה העמודים מעץ שכיסו אותם בצד, של בית ראשון, בית שני. יש שם, מכיר את זה? לא. יש הרי שאתה עובר את החלק המזרחי, בשאר הרחמים. ואז לוקח אותה שמאלה וימינה, ויש כמו מבנה כזה, ואם אתה מסתכל למטה, אתה רואה משהו מכוסה. זה עצים, עץ, כאילו עצי ארז, שנראו עמודים, שפשוט תראו אותם, שמו אותם למטה, וכיסו אותם. שהם כבר לא עומדים כעמודים? טוב, הם שוכבים, וכיסו אותם כדי... ואתה אומר שמשערים אותם לאיזה בית? מה זה משנה? או בית שלי, או סוף בית, לא זוכר. אבל אלה העמודים שלו בית המקדש, ממש. זה מרגש אפילו לשמוע את זה. שאני מחפש אותו פעם. מרגש. אבל צריך לדעת שאסור לקחת משם כלום. ממש שום דבר. אבל באמת... יש פעולות שעושים לחזק את האבן של הכותל. נכון. מוסיפים בטון, מוסיפים... נכון. זה כמו שעושים בדק הבית. כמו שעושים גם בקודש הקודשים, הם נכנסים... המנהרות למטה. ואחת הדעות שמישהו אומר שאסור לראות את בית המקדש,
פשוט לא מכיר את ההלכה. כתוב שאפילו תנאי מתים, אם אין ברירה, נכנסים לקודש הקודשים, משפצים לקודש הקודשים. מחזק, בדק הבית, אין מה לעשות. אבל זה צריך לדעת שמי שאומר לך, אסור, הלכה בראש, הרמב"ם. מה שהתכוונתי, שנותנים לאנשים את האפשרות לעשות את הדבר הזה, את הפעולה הזאת. נכון, גם אגב הפינוי של הפתקים, הרי תמיד לפני פסח מנקים את כל הכותל. מוציאים ממנו, עושים שם, סוגרים את הרחבה ומנקים את הכל, שואבים את זה, לוקחים את זה לגניזה, אגב את כל הפתקים האלה, כי יש, לא פותחים פתק עכשיו וזה, ויש פתקים שמשערים שהם גניזה, לוקחים שם שקים שלמים. אז הנה חינמי, זה באמת דברים שהם באים כדי לשמר את המקום. אבל לגבי הצמחים ששם, תראו, זה דבר מעניין. בעניין הצמחייה, כתב הרב זוננפלד במכתב, רב חיים זוננפלד, שאסור לתלוש עשבים הגדלים בכותל המערבי, כן, הוא לומד את זה מהמשנה במגילה, שבית הכנסת שחרב, שעלו בו עשבים לא יתלשם מפני עוגמת נפש. שם מה הדיבור על עוגמת נפש? שיבואו אנשים ויתרמו ויהיה אכפת להם. שהם יצטערו, בדיוק. לראות בית כנסת שחרב, מה שנקרא, זה מה שהיום אנחנו רואים, לצערנו שועלים ילכו בו. אם מחשימה בזכרם, אתה לא יכול לראות את זה ושלא... כואב הלב. אז זה כואב הלב, השם ירחם. אז להשאיר אותם, ודאי לא צריך להשאיר אותם. אבל כשאדם רואה עשב... אפשר לקחת ערבים. אפשר לקחת. אבל... לא תדעו למזכיר. מה תעשה איתו? הוא אומר לנקות שם, לנקות. היית עושה, יוזם אותה בתוך הגבר, ומשאיר אותה שם. קורות עץ מבית ראשון. בית ראשון, לא בית שני. אבל הרב זוננפלד אומר שבגלל הנקודה הזו, אל תיגע. כי זה דבר שמצער. אתה רואה בעצם מקום שהוא מקום מסודר, מטופח, אתה לא תראה בו עשבים שוטים גדלים, אתה לא תראה... בעצם הוא אומר, האזוב הזה שיוצא מהכותל, הוא צריך לצער אותנו. הוא צריך להזכיר לנו שאנחנו עדיין בטח ובטח מה שקורה בפנים. כן, אז ברוך השם שאנחנו מתקדמים, גם מה שקורה בפנים היה במצב הרבה יותר טוב. מצד שני, הילקוט יוסף התיר לעשות את זה משום סגולה. התיר לקחת חתיכת עלה לסגולה בדבר הזה, ואפשר שבעינינו, בענייננו, כיוון שמדובר בחשש ליציבות אבני הכותל, מותר לכל הדעות. זאת אומרת, אומר הרב שמואל, כן, הרב של הכותל, אומר, האזוב הזה, אם הוא יתפתח בתוך אבני הכותל והשורשים שם יקו חזק מדי, זה יכול לגרום לערער את הכותל. אז כנראה שגם הם, כמו שאמרת, כחלק מהבדק הבית שם, שכנראה שגם הם מדי פעם מוצאים ושומרים על הדבר הזה שלא יגדל יותר מדי, ולכן גם הוא מתיר את זה לכל הדעות, לשיטתו, וכל אחד יעשה כהבנתו. כמו שאמרנו בתחילת השיעור, בסופו של דבר, איך שלא יהיה, איך שהקדוש ברוך הוא יחליט לבנות, אנחנו צריכים בימים האלה, וזה גם מה שראינו עכשיו, להצטער, זה המטרה של הימים האלה, כן, המרן בתקנ"א, בתחילת הלכות בין המצרים, מתחיל אנחנו ממש עכשיו יצאנו מראש חודש, זה לכולי עלמא כבר, אנחנו נמצאים בתשעת הימים, כן, הספרדים, תימנים אני עוד לא יודע, אבל עוד לא, אתה אומר רק השבוע שלך. השנה יש השבוע שלך. סעודה מפסקת. גם בערב תשעה באב. אבל אין שום נפקא מינה בין יום לפני תשעה באב, סליחה, לפני יומיים לבין מחר, אין לכם שום נפקא מינה? לפני יומיים לבין מחר? תראה, תשעת הימים. כותבים, יש כאלה שאומרים, כאילו נוהגים, וזה עם ישראל, אז כאילו יש כאלה שאומרים לך, תצטרף, מה שאפשר. אבל מבחינת ההלכה, חד משמעית, אל תלך הם נהגו לא להתקלח גם לפני וגם מה, אחרי. שבוע שחל בו זה מה? אז זה מה שאומרים, כתוב, נכנס למעטים בסדר. זה כתוב בגמרא. אבל אתה לא מנהגי אבלות קיצוניים כמו אצל הספרדים האשכנזים. אתה פשוט פחות, אז זה בדיוק כמו שרציתי, תראו, יש מנהגים שונים. קודם כל הלכות אבלות בעצמם, בלי קשר לזה, זה רוב רובם הם מנהגים. יש את הבסיס, כמו פה, יש בסיס. אתה לא תמצא מישהו שאומר לך שבסעודה מפסקת מותר לך לאכול כמה מינים, או לאכול בשר, או יין, או... יש את הבסיס שכולנו, כל השיטות, כל העדות, כולם מיישרים קו. אבל הרבה מנהגים יש בדבר הזה, כמו שיש הרבה מנהגים בהלכות אבלות. מה צריך לזכור? צריך לזכור את היסוד שיש בדבר. היסוד הוא
משנכנס רב ממעטים בשמחה. למה? כי חסר לנו הדבר הזה. אנחנו צריכים להבין מה החיסרון, ולהזכיר לנו, כשבן אדם שבוע הבא, עוד פעם, כל אחד לפי מנהגו, פתאום לא לובש כבר מכובסים, או האשכנזים שכבר לא מסתפרים, הספרדים שלא הסתפרו, לא מתגלחים משבוע שאכל בו, כל אחד לפי עניינו. הוא מזכיר לעצמו, רגע, למה לא שומע עכשיו שירים? כן, צריך להצטער, לא להצטער מזה איזה באסה שאסור לשמוע שירים, איזה באסה שאני לא יכול איזה... להצטער מהסיבה שבגינה אנחנו נמצאים במציאות הזאת. אחרת אנחנו מפספסים הכל. השאלה שכותב, על מה? גם כמה גאונים דיברו על זה, הרמב"ם דיבר על זה בצורה, שכשעם ישראל נמצא בשקט יחסית מהאומות, זאת אומרת שלא מתעסקים, היום אנחנו אפילו הרבה יותר, אנחנו מתעסקים איתם. זאת אומרת שהמצוות, זה כמו מצב שהיה בין בית ראשון לבית שני, כשכותב הרמב"ם, כשבית שני היה קיים, אז לא היו בכלל צמים את הצמות הקלים, 9 באב רוצים קוצם קל. זאת אומרת שגם במצב שהעם ישראל נמצא במקום שלו רגוע, זאת אומרת שלא במצב סכנה, אז מצב כזה גם כן בכלים עצמם. עכשיו, בלי קשר, יש לי שאלה אחרת, אבל בסופו של דבר, 9 באב, כל הרעיון של חז"ל, שהיינו בגלות. זאת אומרת, אין לנו יכולת לבנות. לכן אגב לדעתי, הסיפור הזה של ירד מהשמיים, שהתקדם למצב שכולם פה, את 7 האנשים פה, כולם מתחיל ירד מהשמיים, הרי זה מציאות של גלות. לא רק של גלות, זה כדי להרגיע אותך מהגלות, כי אם אתה עכשיו נמצא באיזו אינקוויזיציה עכשיו, ופותחים לך את הידיים, אתה יכול להאמין שעכשיו, שתבנה את הבית, אמרו לך, שמע, אתה לא מאמין גם עכשיו, תשמע פתאום שופרות, וירד מהשמיים, והכל ייגמר. זה להשאיר את כל המציאות הזאת, להשאיר למישהו את האמונה שלו. אבל אנחנו שלנו בארץ ישראל. הר הבית, עזוב, עכשיו פוליטיקה... מה שאתה אומר, יש רמב"ן, שאומר שהיום אנחנו במצב יותר גרוע ממה שהיינו כשהיינו בגלות. למה? בדיוק מה שאמרת. כי עכשיו יש לנו אפשרות שיכול להיות שאנחנו לא עושים. אז אני אגיד לך משהו פה. זה לא שאנחנו לא עושים. זה לא שאנחנו לא עושים, אני לא יכול להגיד, זה לא שאתה לא עושה, כאילו כביכול ובגלל זה עכשיו אתה צריך הפוך. אז זה שאתה לא עושה, אז זה תבחר. איך יכול להיות, לראות עכשיו, אני היום במצב אחר לגמרי, אני שיניתי פאזה לגמרי. אני לא יכול לסבול את זה. כשרוב האנשים יושבים על הרצפה ובוכים, אני יושב בשביל החינוך. לא, זה בדיוק. הרמב"ן אומר שאנחנו צריכים לעמוד יותר לבכות. למה? כי יש לך אפשרות ואתה לא עושה. אתה מבין? זה כמו שאתה אומר, אבל המסקנה היא הפוכה. המסקנה היא דווקא, איך יכול להיות שיש את האפשרות ואנחנו לא עושים. עכשיו, כך או כך, אתה מבין את ה... אני מבין, אבל אני לא... זה תיאור מצב של נחם, כאילו מה שאומרים בתפילה. יש שרצו לשנות, נכון. לא קשור למציאות, אני לא מדבר על זה, זה מוסף שלו. כל המוספים גם לא קשורים למציאות. אנחנו נמצאים במציאות אחרת עכשיו, אני חושב שהוא לא דיבר על זה, הוא לא דיבר על המציאות עכשיו היא כזאת שאנחנו בוחרים לבכות. אתה לא יכול להגיד, בגלל שאתה בוחר לבכות, אז עכשיו תחשוב. אתה לא יכול להגיד את זה. לא, אבל אתה יכול לבכות על עצם זה שאתה בוחר לא לעשות. לא, אז אני לא אבכה. אבל תראה עוד פעם, הניואנסים... לא, אבל אתה מסכים... למה משהו שאפשר לצאת בישיבה, אפילו לך תשאל בעד. בסדר. אני אומר... מה, שללו את זה. טוב, אני יכול להגיד לך במקור ראשון שזה... לא משנה. שזה כשלא שאלו את זה גם... טוב, לא עושים. לא משנה, אדיר. זה לא הדיון, אני אומר... בסוף, בקצה... זה לא נכון? כן. אני יכול להגיד לך במקור ראשון שזה... לא משנה, זה לא... תראו, בסוף בקצה, אנחנו כולנו מבינים שאנחנו עוד לא הגענו לגאולה שלנו. כולנו מבינים שאנחנו צריכים להתפלל על זה יותר. מתעורר. אנחנו צריכים להתפלל על זה כמו... תראו, כשאדם חסר לו משהו בצורה אמיתית, הוא יודע לבקש, הוא יודע להתפלל. כשאנחנו לא מספיק מרגישים את החיסרון, ממילא אנחנו גם יותר מפריע לנו למה אנחנו לא מתקלחים. הרי הגמרא אומרת שאחרי חורבן הבית אסרו על עצמם לאכול לחם, לשתות יין, רצו לאסור את המים עד שהבינו שאי אפשר לחיות. אבל מאיפה זה בא להם? זה בא להם כי הם הבינו מה קרה. הם ראו את זה בעיניים. הם ראו בעיניים. זה מנהגים, כי הביאו את זה על עצמם ולא רוצים לצבות אותך לעשות. בדיוק, אבל כי הם הרגישו את החיסרון. כשאנחנו לא מספיק מבינים את החיסרון, אנחנו לא מספיק מבינים את מה חסר לנו, אנחנו מתחילים להתעסק במסביב. בכן לבכות, לא לבכות, בכן זה... אנחנו צריכים להרגיש את החיסרון. עכשיו רגע, אני מרגיש שפוי טובה. אני קיבלתי את כל ההזדמנות לבנות. עכשיו, אני רוצה לבנות ואני בוחר לבנות.
זה שעכשיו אנשים לא מבינים את זה, ממשיכים לבכות על הרצפה, ויום אחרי זה, ותעזוב, אמצע תשעה באב, זה העבודה שלך. מתכננים כבר את הטיול של מחר, בואו, אנחנו יודעים למה מדובר. אבל אתה יכול... זה העבודה שלך אבל. מה? זה העבודה שלך בדיוק. שכל עם ישראל, שזה צריך להגיע מכל עם ישראל. כי אם אתה מחובר 200%. אני מסכים, זה חובת כי אם ציבור. אתה 200% זה חובת מחובר ציבור, לזה. אבל ההוא מתל אביב לא מבין את זה ומנותק מזה. זה הבעיה. העניין הוא שכשאתה יושב ובוכה, אז עוד 10 שנים ועוד 200 שנה ימשיכו לבכות. אתה יודע שתמיד הם הגיעו לארץ, הם היו יושבים על הרצפה עם אפר על הראש ושקים אמיתיים, והיו יושבים ובוכים כל היום. ברוך השם, התקדמנו קצת. אנשים כבר יצאו... לא יודע, התקדמנו או התקהינו. התקהינו. אמרתי, לא משנה, אבל תשמע, כשהם היו 2000 שנה מבית ראשון, הם היו שם בתימן, אז הם המשיכו לבכות שם 2000 שנה. אז רואים שהמציאות השתנתה. שוב, תנסה לחשוב על הסיטואציה. קיבלת מהקדוש ברוך הוא מתנה, אומר כך. אתה יושב ובוכה הקדוש ברוך הוא, תיתן לי בית מקדש. מה אתה רוצה ממנו? אני מסכים, אבל תשמע, יש מחלוקת גדולה שכנראה לא נפתור אותה. מה שכן אפשר לעשות, זה לעורר כמה שיותר אנשים להתפלל על זה. להתפלל על זה מעומק הלב באמת. צורה אמיתית. אני חושב לעשות, להתפלל כבר המון תשלום. לא. אז אני אתחיל בוכה, הנה, מתפלל. אתה היום עולה להר הבית? כן. עולה להר הבית, נכון? למה? למה אתה עולה להר הבית? למה אני עולה? למה לא? לפני 20 שנה, למה לא עלו? זה המקסימום שאני יכול לעשות. לא. לפני שנה לא עליתי, אני אגיד לך למה. הממשלה לא החליטה שתעלה להר הבית. למה היא לא מחליטה עכשיו לבנות את הר הבית? אבל אתה תמיד בעיה עם ימני הר הבית, זה היה כאילו כולם משוגעים. עכשיו אני לא החליטי לך במצב. היום, כשאני במצב, אני באמת משתדל לעלות בתשעה באב, השנה לא יצא כאן משלמות ניתוח, אבל אני משתדל לעלות כל תשעה באב כבר שנים, להגיע לשם, כדי להיות שם, ואני לא יודע אם היית שנה שעברה, מישהו היה פה שנה שעברה, אבל באמצע, התחלנו משהו ולרקוד שם. כי זאת המציאות האמיתית, לא לשבת ולפקוד על הרצפה ביום שלנו. זה גם הרב חידה אומר. אני רואה בזה משהו שלילי. בסדר, אבל עוד פעם, אני אומר להתאפס לזה, זה נקודה, אבל זה נקודה שאם אנחנו רק נתאפס אליה, אנחנו מפסידים את העיקר. אנחנו צריכים לעורר את הלבבות, להרגיש את החיסרון. עכשיו, החיסרון, אתה יכול להגיד, החיסרון מהכיוון הזה, לא משנה מה. אנחנו צריכים, כשאנחנו מתפללים רצה, כשאנחנו מתפללים מובני ירושלים, אנחנו צריכים באמת להרגיש שזה חסר לנו, כמו שחסר בית לבן אדם. בן אדם שהוא זרוק בחוץ ואין לו בית, ויש לו הזדמנות לקבל את הבית. ככה אנחנו צריכים להרגיש, וצריך לעורר את הלבבות על הדבר הזה. בעזרת השם שנזכה. יש לנו הזדמנות גדולה. הרב חידה אומר שמנהג נשים צדקניות, בני חצות היום, שהיא מתחילות לשטוף את הבית. נכון, קבל פני משיח, כן. אבל אז אתה אומר, כן, הספרדים הזה. זה אחד הדברים הבעייתיים, כי בסופו של דבר אנשים אומרים לך, אין דבר כזה במקדש בלי משיח. זה לא נכון, יש הלכה. וההלכה, חובת מקדש היא חובת ציבור, לא צריך לחכות למשיח בכלל. וגם הרמב"ם שהוא נותן את הסדר, הוא אומר לך, תדע שאף אחד לא יודע מה יהיה. כי אין איזה סדר אמיתי. וגם העובדות מראות שכל הסדר שאנשים אומרים לך, יצר רמלה, וזה בית דוד,